אומר הפה ליועץ, תקשיבו, פה ליועץ. יש אנשים שקונים בהרבה כסף, בדמים מרובים, פתיחת ההיכל והולכת ספר תורה והגבהה. בהרבה כסף, בבית כנסת, אתם מכירים את זה, נכון? הנה גבאי. אומר הפה ליועץ, אין בזה לא מצווה מדאורייתא ולא מדרבנן. אין, זה חיבוב מצווה. ואנשים נמנעים מלעשות מצווה מדאורייתא, שזה חסד, וזה בחינם. מה יותר גדול, להרים את הספר תורה, להסתובב איתו, או לפתוח לבן אדם את הדלת שייכנס? לפתוח לבן אדם את הדלת שייכנס. אתה נכנסים לאוטו וזה, אשתך אומרת לך, אתה יכול לקשור את הילד, לחקור את הילד, תחגרי אותו, אני כבר ביום נוהג. כנסי לאוטו, שם אמברקס, אני אסדר את הילד, תשבי. בעלך מגיע מהעבודה, בוא צדיק, בוא תאכל, בוא תשתה כוס מיץ תפוזים, בוא. סיפרתי להם לפני שבוע, שחבר, אחד החברים שלי, אברכים, היה בסופר, והוא ראה מישהי, היה סופר מלא מלא אנשים, והוא ראה מישהי נמצאת מאחרי, בקופה מאחרי הרבה אנשים, והיה מלא אנשים, אז כבר לעבור קופה אחרת אי אפשר. אז היא נשארה שם. והיום, אנשים עם טלפון, אתה יכול להשאיר איתם במקום, הם לא שמים לב איפה הם נמצאים. אז היא אמרה, חבל, ביטול תורה, הוציאה את הטלפון. והיא התחילה לגלוש. עכשיו היא הייתה עם התינוק. והוא התחיל לפקוט. בסופר. עכשיו היא, להרים את העיניים, אי אפשר, אני דבוקה פה בלימוד התורה פשוט. אז היא התחילה לנדנד את התינוק בלי להסתכל עליו. והוא עוד יותר צועק, והיא, די מאמי, די מאמי, והוא, עד שהאברך התערב, אמר לה, גברת, תסלחי לי, את מנדנדת את העגלה של הסופר. המלפפונים נרדמו, העגבניות פה. הבצל, תראי איזה עייף, הוא מסכן. לא שמים לב, לא נותנים לב לאנשים שמסביבנו, לא, אני אומר לכם. זה סיפור מצחיק, סיפור אמיתי, וסיפור על כולנו, רק בלי בצלים. בטלפון אנחנו כל היום. והילד מסכן, אמא, אמא, מה? מסכן הילד חצי שעה. רגע, אמא מדברת, חצי, כבר חצי שעה אומרת לו, רגע, רגע, מה רגע? הוא רוצה לשאול שאלה, תעני לו. ואז רוצים שהילד יאהב את ההורים ויקבל מההורים. ילד רואה כזה דבר, אומר, זה ההורים שלי אוהבים אותי. אין, יגידו לי אחר כך, אני אוהבת אותך, יקנו לו, אין, אמא שלי לא, אני רוצה לדבר איתה, לא נותנת לי. חבר'ה, עשיית חסד. יגיד לך אדם מה טוב ומה אדוני דורש ממך, כי אם עשות משפט ואהבת חסד. אל תעשה חסד, תואב. שבועיים, אני אומר לכם, בואו נעשה את זה ביחד, אני איתכם. שבועיים, בבית, בואו נאהב חסד. ראינו פח, ראינו כוס, ראית כוס בקיור. אף אחד לא שתה, באת בלילה, ראית שתיים, שלוש כוסות. שטוף אותם, אחי. מה זה ייתן לי כבוד הרב? מה זה ייתן לך? אברהם שם מים לישמעאלים, עובדי עבודה זרה, שטף להם רגליים. מה בא לשטוף את הכלים? תעשה חסד עם האישה. בעלך הגיע עצבני מהעבודה, אל תריבי איתו. בוא, בעלי, תירגע, מה נשים לך איזה כוס? מה אתה רוצה? נס על חלב? מה אתה רוצה? משהו, מה? קח איזה רוגיה, איזה טובלרון, בוא, תאכל משהו, מה אתה רוצה? איזה כיף, כיף, משהו. בבית כנסת, יש אנשים הם רבים בבית כנסת, שים את המזגן עליי, למה עליך? מה קרה, אחי? באים להתפלל רבים. שים את המזגן עליך, זה טוב לך? מצוין. אתה מביא לעצמך סידור? תסתכל, אולי זה שלעדך אין לו סידור, תביא לו. כל הזמן תחשוב בשבועיים האלה. אתם יודעים מה? בוא נתחיל, אמרתי, כמו שאני תמיד חוזר ואומר, כמו שכותב בעל התניא, שעל פי תורה, אשתו ובניו של האדם, או בעלך והילדים, הם קודמים לכל עשיית החסד של האדם. בוא נתחיל את זה בבית.